שלום, שמי שרית דמגי ואני עובדת במחוז הדרום וירושלים במשרד העלייה והקליטה. אני עוסקת במשאבי אנוש. במסגרת אירועי יום הזיכרון ביקשו שאני אספר על אבא שלי. אבא שלי משה דמגי, שהוא חלל מלחמת יום כיפור. הוא נפל בינואר 74 בדרך מסיני. אבא שלי והמשפחה שלו עלו ב-62 מאיראן. כשאבא שלי נפל במלחמה אני הייתי בת 3, כמעט בת 3. הוא נפל בתחילת ינואר ואני בסוף ינואר. חגגו לי יום הולדת 3. נותרנו אחי, אברהם ואני, ואימא שלנו מרים. כל מה שאני יודעת עליו זה בעיקר מה ששמעתי מהדודים שלי, מהמשפחה שלי, מהאנשים שהכירו אותו. אני יכולה להגיד עליו שהוא היה איש מיוחד ונעים, איש שיודע להושיט יד ולעשות בשביל האחר. כולם אהבו אותו. הוא יודע לשיר. אני מתנצלת, אני קצת מתרגשת, אבל גם המעמד וגם גם האפשרות לחלוק איתכם את הסיפור הזה שלי הוא לא ברור מאליו. כשאין לך דמות של אבא, אז אתה כל הזמן מתגעגע. אתה מתגעגע לאיש הזה שאף פעם לא הכרת, שאתה רק שומע עליו סיפורים. אני כותבת שירים, ולאורך השנים מצאתי את הערוץ הזה כערוץ מאוד מקל לייצר את הדיאלוג עם אבא שלי. ואני משערת שללכת עם הכאב האינסופי הזה בלב ועם הגעגוע הזה עושה לנו משהו, עושה לנו משהו, עושה אותנו למשהו. במלחמת יום כיפור היו המון אבדות. נשארו מן הסתם המון יתומים והמון אלמנות. טראומת יום כיפור היא לא רק טראומה לאומית של מלחמה שהפתיעה אותנו. יש המון המון ילדים שגדלו מאז, שהפכו להיות אנשים, הורים, עובדים, מנהיגים, מובילים, יצרי דעת קהל, שנושאים איתם את החור הזה, את הבור הזה, את המקום הזה שלא בטוחה שידעו לעשות איתו משהו אז. בכל זאת אני כבר ילדה גדולה, אבל כנראה שבסוף אני אשאר תמיד הילדה הקטנה של אבא שלי. בחוויה אני בת 3. אני בת 3 במקום הזה שנפרדנו. אני רוצה להקריא לכם טקסט אחד שכתבתי, זה טקסט מלפני כמה שנים. היה לי נורא קשה לבחור מה אני אקריא, אבל אני בוחרת טקסט שנקרא שיר מאבא. באת לבקר אותי, הבאתי תחנר וספר תפילות קטן. נשקת לאבן וליטפת אותה באהבה. הלוואי ויכולתי להחזיר לך חיבוק אבהי כמו זה שעולה אצלך בדמיון בימי שבת ומועד. עמדת בשקט, מלמלת עבורי תפילה חרישית באדיקות ראויה להרצה. ואני הרגשתי איך געגועייך שתים אליי, למרות שאת לא ממש זוכרת אותי. חיבקתי אותך מהשמיים, אפילו בכיתי קצת. וכמו שאת אוהבת לכתוב, השקפתי עלייך יחד עם אמא ממרפסת האלוהים. דלקת את הנר, יצקת מים על קברי, ובידיים עדינות הסרת מים עוטפים. אחר כך נפרדת בנשיקה, ובמילים מנחמות, מפייסות, שגרמו לי לרצות שוב לחבק אותך, חיבוק אבהי, כמו בזיכרון העמום שלך אותי מגיל 3. אני אוהב אותך שרית, אוהב אותך יותר מכפי שאת חושבת. שלך, אבא. תודה על ההקשבה. ושיהיה לנו יום עצמאות שמח.